מה שקורה עכשיו זה הוכחה שכל ההפגנות שהיינו עדים להן בעשור האחרון זה הפגנות צבאיים, אוקיי? זה הפגנות פוליטיות. הפגנות פוליטיות של אנשים צבאיים, לא עניין אותם הקוטג' ולא עניין אותם הדלק ולא עניין אותם הסחירות פה, אולי סחירות ברוטשילד, כי זה באמת בעיה של אנשים בתל אביב. צבאיים. זה שטויות, והמחלה האמיתית היא חוסר הסולידריות בחברה הישראלית, כי אתה יודע, עניים לא יוצאים להפגין. הם צריכים להביא את הקצת כסף כי יאפשר להם זמן. יאפשר להם לקנות, הם עובדים בשלוש עבודות. לקנות הלחם, וזה אני לא ברק בטענות לשמאל, זה גם עלינו, אולי כי אנחנו צריכים להבין, עניים לא יניעו מחאה מלמטה, הם בסוף צריכים לדאוג להכיל ילד. אולי מעמד הביניים הימני צריך להבין, אפילו ש... אתה יודע, גם אנחנו נפגעים, אבל אנחנו, מה לעשות, אנחנו, אתה יודע, זה טובע בים של זה. האנשים האלה מפחדים שלא יהיה להם מה לאכול. אולי גם אנחנו צריכים להניע איזה מחאה, שתבוא דווקא מהלמעלה של הימין, מהבורגנות של הימין, למען השכבות החלשות.